ברור. תכניס אותנו. דבר. לא, אתה רוצה להגיע להרגיש טוב, אתה לא רוצה להגיע למה שבאמת חשוב. אוקיי, בסדר, אני מדבר, אני לא רוצה... אז תשים לב מה אתה אומר, מי אמר שיש משהו חשוב, זה מה שהוא אמר קודם, אל תנסה... זה מה שחשוב לי. אתה מנסה להרגיש טוב. אוקיי, מה שחשוב לך זה שתמיד יהיה את מה שאתה רוצה. בסדר, אני יודע. אוקיי. אז לא משמעותי. אז האם יש משמעות? זו השאלה שאנחנו רוצים... מה הפואנטה? מה? אז מה אתה שואל בעצם? זה להיכנס את הלמוד. אז בוא נחקור, אתה רוצה לחקור, מה הפואנטה בסוף זה מאוד פשוט. לא בסוף, אלא... באמצע. הפואנטה פשוטה, אם אתה תבין ששני ההפכים נכונים בו זמנית, ככה תחווה את המציאות. אם אתה... החוויה. ברור, זה מה שזה ברור, זה לא מעניין אותנו דיון הפילוסופי. אם אתה תהיה מסוגל להבין שהרצונות של... אני אתן לך דוגמה. אתה יודע מתי בן אדם נהנה בחיים? כאשר הוא מייחס משמעות לרצונות שלו. כשהוא מייחס משמעות. אם אתה רוצה משהו ויש לו המון משמעות עבורך, אז אתה ממש נהנה ממנו. אם אתה רוצה משהו ואין לו כל כך משמעות עבורך, אז אתה לא כל כך נהנה ממנו. כולה משמעותי, נכון? עכשיו, למה? עכשיו, מה שקורה זה שבן אדם הוא אף פעם גם לא יכול ליהנות. למה? כי כל דבר שהוא מייחס על משמעות, הוא אומר, אבל זה לא באמת משמעותי, אבל זה לא באמת משמעותי, אוקיי? הרעיון הוא שתהיה בשני ההפכים, שמצד אחד תבין שזה לא משמעותי בכלל, ואז אף פעם אתה לא יכול לסבול, כי אם שום דבר לא משמעותי, איך אני אסבול? אבל מצד שני, כשתרצה משהו, הוא יהיה הכי משמעותי עבורך, ואז תחווה אותו כשלמות. שיהיה לך, תבין, משמעות יוצרת סבל ויוצרת עושר, בו זמנית. אם זה טוב וזה רע, אז אתה סובל, אבל אתה גם יכול ליהנות יותר שיש לך את הטוב. הרעיון הוא שההבנה, אם אתה מתבונן על החיים, מה תכלית החיים, מה המשמעות, בסוף אתה מבין שיש משמעות ואין משמעות זה אחד, ואז אתה גם ככה חווה את המציאות. הבנת את הפואנטה הסופית? הפואנטה הסופית זה להגיע לחוויית אחדות ההפכים, שאתה בו זמנית תחווה משמעות ואחדות, נפרדות ואחדות, בו זמנית. אתה תגיד, אני יש לי תכלית מאוד ברורה מסוימת, ואף על פי כן, תחווה שזה אחד. עכשיו, השאלה היא זה איך זה יכול להיות, איך אני יכול לחוות כזה דבר, זה לא הגיוני. והתשובה היא פשוטה. אם האדם משתמש בשכל שלו, הוא מבין בשלב, בשלב כלשהו, הוא מבין שבאמת המציאות שלנו היא דבר והיפוכו, ואז זה משנה לו את כל המערכת הרגשית שלו. אני אתן לך דוגמה, עכשיו שאתה רואה יד ימין, יד שמאל, מבחינתך זה שתיים, נכון? שתיים, ברור, שתיים, נכון? אם היית מבין בשכל שלך שלמרות שזה שתיים, זה אחד מוחלט, זה יד אחת, נכון? שתי ידיים, אם כשהיית מסתכל על שתיים, היית חווה יד אחת, אוקיי? אז היית גם, אז גם ככה היית, אז כל החיים שלך היו משתנים כאילו. כי היית מסוגל להגיד זה שתיים, זה טוב וזה רע, זה משמעות וזה לא משמעות, ואף על פי כן זה אחד. הבנו? כן, אתה רצית להעמיק משהו? כאילו אתה רוצה שנעמיק פעימה? אני רוצה להגיע לך. ברור, אז בוא תעלה שאלה. בוא נגדיר שאלה, תשאל שאלה. האם משמעותי לחיות? כן. אוקיי, האם יש משמעות לחיות? לא, עזוב אותי מזה, האם יש משמעות לחיות? אתה חי כדי להרגיש טוב, בסדר, אבל השאלה האם יש משמעות לחיים? אוקיי. אז קודם כל, יש משמעות כלשהי כי שאלת, בוא נסתכל בשנייה אחת בצורה אובייקטיבית, אוקיי? משמעות למי? שאתה אומר גם לחיים, לחיים של מי? אני אתן לך דוגמה. החולצה שלך היא חיה, נכון? היא נולדה והיא יכולה למות, נכון? אפשר לקחת להשמיד אותה. היא גם לפני 20 שנה, היא לא הייתה קיימת, אוקיי? האם יש משמעות לחיים של החולצה שלך? כן. מה זה אומר? אז יש משמעות או אין משמעות? משמעות בשבילו, לא בשביל החולצה. אה? יש משמעות בשבילו, לא בשביל החולצה עצמה. דווקא פחות. שהיא חיה. דווקא פחות, לחולצה אולי יש משמעות אם היא חיה או מתה, הוא מה אכפת לו בחולצה אחרת או מתה, אם לא יהיה חולצה אלא יביא חולצה אחרת, נכון או לא נכון? מה שאני בעצם בא להגיד, השאלה היא איך אתה תופס את האני של עצמך, את האגו של עצמך, אוקיי? יש משמעות לחיים, אני לדוגמה אוכל בבוקר, למה אני אוכל בבוקר? כי יש משמעות לחיים, כי אני רוצה שהאני המצומצם שלי, הגוף יחיה,
בגלל זה אני אוכל, אוקיי? למה אני אוכל? כי יש לי אגו, כי אני אומר, אני זה הגוף שלי, זה לא הקיר, ואני צריך לאכול, אוקיי? ו... אבל מצד שני, השאלה איך אתה חווה את האני שלך. אם אתה חושב שהאני שלך זה רק הגוף, אז אתה בבעיה חמורה, כי אתה כאילו את כל ה... את כל ה... אתה כאילו תלוי ב... בחתיכת בשר, אתה מבין? עכשיו, השאלה כמה אתה נכנס יותר פנימה לתוכך. אם אתה תתבונן מספיק פנימה לתוכך, אז אין שום משמעות אם אתה, אם הגוף שלך עומד. למה? כי בנקודה הפנימית ביותר אתה לא יכול לא לחיות ולא למות, אתה תמיד קיים. תתרכז. יש לנו בעולם שינויים. החולצה נולדה ויכולה למות, אוקיי? הכיסא יש לו התחלה וסוף. לכדור הארץ יש התחלה וסוף. ליקום יש התחלה וסוף. להכל יש התחלה וסוף. אפילו למקום ולזמן יש התחלה וסוף. אבל יש דבר שלא אין התחלה וסוף. מה זה הדבר שלא אין התחלה וסוף? המהות, הדבר שלפני כל הדברים. הדבר שממנו עשויים כל הדברים, אין לו התחלה וסוף, הוא תמיד קיים. האם אנחנו מסכימים על זה? האם אנחנו מסכימים שקיים דבר שאין לו התחלה וסוף? תחשוב שנייה בהיגיון, אני מעמיק, אל תגיד לי אחד כמה לא העמקנו. אני מתקדם איתך קדימה, שאני אומר לך תחקור מי אני, מי אני, מי אני, כדי שאתה בסוף תגלה שיש ישות שהיא נצחית, שהיא לא קשורה, שזה מה, זה מה שמה, זה מה שמהווה את המקום ואת הזמן. כן. איך שלא תסובב את זה, בסוף אתה תגיע ל... אני לא אשאל למה זה... איך אני שואל, מי אני? מיקום? אני לא אשאל את זה? עוד פעם, עוד פעם. כמו שאני שואל, למה אני רוצה, כי אני, מי אני? אז אני לא אשאל את זה? כשתגיע לסוף לא ייגמר לך השאלות. קודם כל תבין. כשאני אומר למישהו, תשאל, יש לי בחירה, אין לי בחירה. למה אני רוצה את מה שאני רוצה? אוקיי, כל השאלות האלה בסופו של דבר אמורות להוביל אותך להבנה שיש אני אחר. אם אתה מספיק פעמים תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני מרגיש את מה שאני מרגיש, אתה בסוף תגלה שיש עוד אני אחר שהוא אתה בכלל. כאילו אתה אומר אני, אוקיי? אבל אתה אומר רגע, אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? בסוף תגיד רגע, יש משהו אחר בכלל שגורם לי לרצות את זה. זאת אומרת שמי אני? אני זה אותו דבר אחר. ומה זה אותו דבר אחר? אותו דבר אחר זה ישות שהיא נצחית, שאין לה התחלה בסוף, לא, ושקיומה לא תלוי בקיומו של הזמן והמקום. משהו ש... מה שהיה לפני המפץ הגדול, מה שהיה לפני בריאת העולם, כל אחד שיקרא לזה עכשיו בא לו בראש, בסדר? הישות הבסיסית. עכשיו אם כשאשר אתה תגיד את המילה אני, אתה תתכוון לישות הראשונה, אז אין שאלה מה משמעות החיים, כי החיים הם נצחים, אין להם התחלה וסוף. מה משמעות החיים של אלוהים? נגיד שיש אלוהים ונגיד שהוא תמיד קיים, עכשיו הוא קם בבוקר ושאלת לו למה אני חי. מה התשובה? תחשוב בהיגיון, נגיד שאתה אלוהים ואתה חי לנצח, ואתה קם בבוקר ושאלת לך למה אני חי. מה התשובה? אז יש משמעות לחיים או אין משמעות לחיים? מה זה אומר? נכון? השאלה לא ברורה. מה זה לך משמעות? כן, כאילו אתה אלוהים, אתה קם תמיד, אתה יכול לעשות הכל, כאילו... מה, מה, מה אתה מחפש בכלל? כאילו, מה, מה, מאיפה עובדת השאלה, אתה מבין? כן, אבל אין, הוא לא יכול ליצור משמעות. כדי להגיד משמעות זה כאילו יש תכלית שצריך להשיג אותה. יש איזה משהו שצריך להגיע אליו. הוא לא יכול למות. הוא לא יכול להיוולד. הוא לא יכול להיעלם. הוא לא יכול להיות פחות. הוא לא יכול לעשות רע. הוא לא יכול... על מישהו, בוא נראה, למה לא? למה לא? נעשה האנשה לישות הראשונה. למה מישהו הזה לא יכול למות? מסיבה פשוטה. כי הוא המהות הראשונה של כל הדברים. לא, לא אוקיי, בוא תבין. לא, לא מבין את זה עכשיו. אז בוא נדבר על זה. אתה רוצה להבין את זה? כן. בוא נדבר על זה. אפשר לה, אתה אומר שיש... כאילו אני אסתכל על אני בתור... לא רק הגוף שלי, אלא הישות הראשונה שלי. קודם כל יש אני, זה הגוף שלי. נכון. אחר כך יש אני, שזה התודעה שלי. התודעה. אחר כך יש אני, שזה המציאות. שאין לזה שלושה שלבים. צריך להבין שאני זה גם מציאות. אתה באמת חלק מהמציאות. זה כמו היד הזאת, היא גם, האצבע הזאת היא גם אצבע, היא גם כף יד, היא גם יד, היא גם אל יד, והיא גם חלק מהחדר, היא גם חלק מהעולם. היא בו זמנית. היא גם זה וגם זה וגם כל הפרספקטיבות בו זמנית. לא, אני רוצה שתבין. אני רוצה לשאול משהו, סבבה? כן, זה ברור. הגענו פעם שעברה, שאני זה חלק מה שיש, נכון? כן. אז
להמשיך את זה? זה מה שאנחנו ממשיכים. אוקיי, אז בוא תשאל שאלה. אני אתן לך טיפ. כדי להתקדם בכל תחום צריך ליצור כלי להתקדמות. הכלי להתקדם בחיים זה על ידי ששואלים שאלה. אתה רוצה להתקדם בכל נושא בחיים, אתה חייב לשאול שאלה. בלי שאלה אין אפשרות להתקדם. אתה חייב לשאול שאלה. השאלה יוצרת אצלך מפנה מקום שאפשר להכניס לתוכו מידע חדש. אתה רוצה להתקדם, לא משנה במה, אתה חייב לשאול שאלה כלשהי. עליה נשפוך לך את התשובה. אז אני שאלתי, במה אתה לא יודע מה שיש פה? אוקיי. אני חלק ממשהו, ולא ממש עוד כאלה. אז אני הגעתי לשאלה שאולי לא נכונה, אבל במקום שמכיל אותה. נכון, במקום, במקום, במקום וזמן, במרחב מקום ובממד זמן. ברגע אחד תלויה במקום, נגיד, אבל גם רגע אחד של זמן. אם לא היה שום זמן, נכון, נכון. זמן לצחתי להבין, כדי שמשהו יהיה קיים, אתה צריך מקום וזמן. אתה צריך מקום מסוים שבו הוא יהיה קיים, אתה צריך זמן מסוים שבו הוא יהיה קיים. אם לא היה ממד זמן. לא, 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 רגע, רגע, לא אמרתי שצריך הרבה מקום, ולא אמרתי שצריך הרבה זמן. אמרתי שצריך רגע אחד של זמן ונקודה אחת של מקום כדי שיוכל להיות שם משהו. אנחנו צריכים רגע בציר הזמן, ואנחנו צריכים נקודה במרחב המקום כדי שבתוכו יוכל להיות קיים משהו. נכון עד כאן? סגור. כל דבר, לא משנה איך תסבר אותו. אתה יכול לקרוא לו קיום פיזי, קיום מטאפיזי, גם התודעה שלך, גם הרצון שלך, גם כל דבר, איכשהו בסוף קשור למקום וזמן. השאלה הבאה המתבקשת היא... שנייה, גם מתבקשת. אוקיי. אני לא אמור להפסיק לב, כאילו, כדאי אותו פעם שאני יכול כבר להבין את זה עכשיו. לפני השאלה הבאה, להבין את האחדות עכשיו, בלי לשאול עוד שאלה. אתה חייב לשאול עד הסוף, בסוף תבין את האחדות. אני יכול לשאול כל מיני, כאילו אני יכול לשאול גם את הכיוון של הבחירה החופשית. נכון, אבל בסוף אבל תגיע לאותו נקודה. זהו, אז זה לא באמת משנה מאיפה אני מגיע. לא משנה. אתה בסוף תגיע לאותו שאלה, לאותו כיוון. ואז שאלתי... אם אני אתן לך דוגמה, נגיד שבן אדם שואל את עצמו, האם יש לי בחירה חופשית? ואז בעצם השאלה הבאה מתבקשת, זה מי שולט ברצון העצמי של עצמי. ואז השאלה הבאה מתבקשת, ואז הוא בסוף מגלה שזה משהו שגורם לו לשלוט. ואז עוד פעם הוא מתחיל להבין שיש ישות אחרת. מי הראשון? למה הראשון? זה בסוף תמיד חוזר להתחלה. אז כאילו זה מספיק עכשיו. אני צריך להמשיך לשאול את... אתה צריך להמשיך עד שלא יותר מה לשאול. אבל זה לא מסובך, הנה בוא תשאל, נו. לא, לא הצלחתי לעבור עליו, כאילו שאלתי במה תלוי המקום והזמן. מאוד פשוט. מה תלוי המקום והזמן? בי? לא, אתה בתוכם. אני לא יכול להתלים בך, נכון? אתה בתוכם, אה? מאוד פשוט, מאוד פשוט. שנייה, למה בכלל צריך את הזמן? למה לא מספיק מקום? מצד, אתה יודע שאתה מבין מה זה זמן? זמן, עבר ועתיד, נכון? כדי שמשהו יהיה קיים צריך רגע אחד בציר הזמן. לא אמרתי צריך את כל הזמן. צריך רגע, הוא קיים בתוך רגע. יש משהו בעולם שלא קיים בשום רגע? אם יש דבר שהוא לא קיים באף אחד מרגעי הזמן, הוא קיים? לא. לא. זאת אומרת שכדי שהוא יהיה קיים, הוא צריך לקיים בתוך רגע. לא היה שינוי. הזמן זה השינוי. אני מנסה לדמיין מקום. שאין בו זמן. חייב להיות רגע. כשאתה מדמיין את המקום, דימן את הרגע של המקום. המקום בין רגע, המקום בין שני רגעים, המקום שלושה רגעים. השינויים שקורים פה הם קורים בתוך זמן המקום. יש לך מלא מקום ויש לך מרחב זמן. כאילו בכל רגע, בכל מקום, יש יכול להיות דבר אחר. אין תמונה עם רגע, לא ירוקים, אין תמונה. זה יכול להיות שנייה אחת, אבל אם יש את המקום, אז הוא ברגע אחד אפילו. אחרת לא יהיה מקום. אפילו הקונספט של זמן ושל מרחב עולה כי יש לך זמן. כי אתה פה ואתה לא פה. או כי חווית בעבר דברים. אתה הבנת? אני אתן לך תשובה פשוטה. מצד האמת, אם לא היה זמן מלכתחילה, אז היית יכול להיות קיים בלי זמן. יכול להיות שיש ממד שלישי שאנחנו בכלל לא מדברים עליו, אנחנו לא יודעים שהוא קיים. אבל עכשיו, אחרי שיש זמן, אז אתה צריך שיהיה זמן כדי שמשהו יהיה קיים בתוכו. אתה לא יכול לדמיין משהו שלא קיים בשום זמן. נגיד שאומרים אלוהים הוא מעל הזמן, זאת אומרת שהוא לא נמצא, הוא לא קשור לזמן בשום צורה. מה זה אומר? שהוא לא קיים. אם הוא לא קיים בשום זמן והוא לא קיים בשום מקום, אז זה לא נמצא. הבנת? זה לא זמן במובן של משהו יחסי. כי אני יכול לדמיין את המקום הזה קיים בלי שום קשר לזמן. אתה לא יכול. כשאתה מדמיין את המקום קיים, דימנת אותו, דימנת רגע, רגע של קיום של המקום.
נכון או לא נכון? מה זה זמן? מקום, אתה רואה מקום, בסדר? אבל גם זמן, אתה בכל רגע, יש רגעים, זה גם זמן.